אני קורא מהספר מילון חדש של ייסורים את השיר שפעת תל אביב. מטוס טס אל כוכב בשמי העננים החלודים. ההערה. המואר מת. קודם לכן, בתחנה המרכזית, שוערת בכניסה לשירותים, לבושה מדי שירות, פשטה ידה לקבל שקל כסף ונתנה לי לעבור. באוטובוס אישה דיברה בפלאפון ובקול גברי נזפה בבנה, שמור על הבית ואל תעשה שטויות, עוד מעט אני אבוא. מת המואר ולא יראה איך אנשים נוסעים לירושלם. שפעת תל אביב בכל גופי. אני חוזר מאימה גדולה של אצג ומתורה חפדלת בליקוטי מוהר"ן הקטן. מצווה גדולה בכל מיואש, הוא אומר, לסלק את הבלתי מסולק. ושמחנו על האיש המואר שמת ועל הבשט שלא הואר. האוטובוס מלא. השתעלתי, ראשי קדח, ובסיוטי ראיתי מול עיניי פיטה מלאה בשר. בבוקר בחור צעיר כותב שירים קרא לי משיריו. הכל שירה, אמרתי לו, גם הטומאה. פרקיי כואבים, גרוני יבש, קודח אני בדרך לירושלם. הגיהנום אינו אש, הוא שפעת תל אביב. עוד כמה דקות נגיע, אמר ילד קטן, ואמו ענתה לו, כן, בן, רק הילדים מגיעים. פקק, וברדיו אמרו שהסרבים ממשיכים. פרקיי כואבים, קודח ראשי. זהה ניגרת ממצחי, מת המואר, עוד מעט על המיטה אישן כבעה פריון של חתנים. ברחוב בית שען, בתאי הצצה פרטיים, סדו חזק מציעים, מבעד לבילונות אדומים, שוק מהגרים, אפריקנים, טורקים, רומנים, רוסים, לגיון שדים בגופי. דרוש משורר שיכתוב דברים על הקריה תל אביב, ועל המקום שדים. שנפל מגבעים. חייל, פניו נחות על קנה רובה, ושפתיו לפלאפון ממללות. יושב לימיני ובחושך מפהק, חזון אחד הליגיונות. בין הרים חשוכים, בעלייה לירושלם, לתחנה המרכזית, המואר מת. מות יומת כל מי שיואר, האיש החכם יביט בצללים, ולא יפשוט את האני. כך עלינו וירדנו וירדנו ועלינו. הדרך לירושלם היא כמו הדרך לחיים, ומצווה גדולה להיות תמיד. ורק שעה אחת ביום לא להיות תמיד.